מערכת העינה בתורס ההיברידית היא מערכת עינה שמשולבת מנוע בנזין שמפעיל לי גנרטור, והגנרטור הזה מעביר זרם למנוע חשמלי ראשי גדול מאוד בהספק של 170 כוחות סוס, והוא בעצם מעביר את התנועה לגלגלים. העינה החשמלי עובד במהירויות נמוכות ובמהירויות בינוניות עד גבוהות, כאשר במהירויות גבוהות יותר, נגיד מעל 80 קמ"ש או משהו כזה, מנוע הבנזין גם הוא מתחבר לגלגלים, ויש לי הנעה של מנוע בנזין יחד עם המנוע החשמלי. באופן עקרוני, אם הסוללה מלאה אז אני נוסע במצב חשמלי מבלי שמנוע הבנזין יונע, ואם הסוללה מתרוקנת מונע מנוע הבנזין ועובד כגנרטור שמטעין לי את הסוללה ומעביר כוח גם למנוע החשמלי הראשי. בעיקרון במהירויות נמוכות המצב נסיעה הוא תמיד חשמלי, ובמהירויות גבוהות מנוע בנזין פועל כמעט תמיד.